היה מאוד לא פשוט לראות את הבן אדם שהרס לנו את החיים, את הרוצח הזה. לא הגיוני שהמשפחות שלהם יהפכו לגיבורים ואנחנו נהיה למסכנים. אני מקווה שבאמת יעשו את המהפך הזה. צריך להגביר את כל האמצעים האחרים של ההרתעה. נושא הריסת הבתים, חייבים להחמיר אותו ולא להקל בו. כן, איתמר היה איזה ספין די כדרכם של ספינים לא כך אסתטיים מצידו של שר ביטחון אביגדור ליברמן, שאלה שוב את רעיון עונש המוות, בעיקר למחבל שרצח את בני משפחת סלומון מחלמיש, הגישו נגדו, התביעה רוצה 4 מאסרי עולם, ואז הגיע עניין הריסת הבית. התביעה לא ביקשה עונש מוות, המדינה לא ביקשה עונש מוות, כן? אבל מתברר שבעוד המדינה לא דורשת עונש מוות, שאני אגב, אני מתנגדת לעונש מוות, אז אין לי בעיה עם זה. אבל המדינה הודיעה לבגץ המדינה, ולא ארגוני זכויות, שהיא מתנגדת להריסת בית הרוצח. היא רוצים להרוס רק את הקומה הראשונה, למרות שחמישה מבני המשפחה של המחבל הזה, הם הורשעו באי מניעת הפיגוע ומתגוררים בבית. כן, ואגב, גם אם הם לא היו מורשעים, אני פשוט לא יכול להבין את מדינת ישראל ואת הפרקליטות. אגב, מי שכתב את התגובה הזאת מהפרקליטות צריך היה לעוף מחר בבוקר. זה פשוט מדהים. את יודעת מה? אני הייתי בהמונה. אני זוכר את השוטרים שם. אפס סובלנות, לא נשאיר שום דבר מהבתים. למה? כי זה שלטון החוק. בנתיב האבות, אותו דבר, לא השאירו. עושים בית שלם בשביל מטר. היו מלא מלא פתרונות, חוקים שאפשר למצוא, שום דבר. אבל אמרו, רגע, חלק מהבתים בנויים על שטח שאפשר להכשיר. לא, שום דבר, ייקוב הדין את הר, לא יישאר כלום. וכאן, מול המחבלים. כן, אבל לטענות נגד בגץ, פה זה המדינה, איתמר. מול המחבלים, נכון, ולכן אני אמרתי שזה במשמרת של הילד שקד, והילד שקד צריכה לקחת את הפרקליטה המכובדת או הפרקליט שכתב את התגובה הזאת, ולהראות לו את הדלת החוצה, הפרקליטות. שום קשר לעמדה העקרונית שלי נגד הריסת בתים כחלק מהעמדה העקרונית היהודית שלי שאדם בשל חטאו יענש, אני אומר... יש פה אנשים שצריכים... לא, אני אומר משפט אחד. אם פרקליטות המדינה, בפעם הראשונה, אחרי הרבה זמן, אומרת בעצמה, אנחנו לא רוצים להרוס את כל הבית, אלא רק חלק, גם היא כנראה הגיעה למסקנה שהמחבל ההוא גר בקומה הראשונה. ככה זה ערבים, לדעת מה זה ערבים. ערבים הרי גרים 4 קומות, נכון? זה חמולה, זה. זה לא יהודים. זה לא כמוכם בצהל, הבית 3 קומות, 2 אנשים וחתול. אז הגיעו למסקנה הזאת וזה בסדר בעיניי. לא, אצלנו בצהלה זה 2 אנשים וחיות. די. חזק. עד תשמט אותך. עד סוף הערב במתקן של השבת. כן, ענבל. טוב, אני גם ככה, קודם כל, כמו שירית אמרה בפתיח, 5 בני משפחה שלו, אני מניחה שהם גרים בקומות האחרות ולא בקומה שלו, כך שהצדקה כן יש. עכשיו, אני באמת לא מצליחה להבין פה את המדינה, גם ככה בית משפט בגץ כל הזמן מערים קשיים בשיהוי הזה שבין הפיגוע בין הרצח לבין הריסת בית הרוצח. עכשיו, בעיניי זה כלי הרתעתי מאוד מאוד חשוב, וככל שהזמן יתקצר, וזה יהיה באותו ערב, באותו לילה שבוצע הרצח, הולכים עם שופלים ועושים שם, אז זאת תהיה הרתעה אפקטיבית. אין לי, אני באמת לא יכולה להבין את הבקשה הזו, את העמדה הזו של המדינה. איתמר, תשמע, יש ויכוח על האפקטיביות של הריסת בתים, וגם אנשים רציניים אומרים שלא בטוח שזה מרתיע. אז זה, בהתחשב בזה שזה לא בהכרח מרתיע, ואולי זה עונש לאנשים אחרים שהם לא מעורבים בזה, אז אולי צריך לרדת מהג'סטה הזאת של הרס בית מחבלים. לא יודע, אני שמעתי את יורם כהן, ראש השב"כ לשעבר השבוע, שאמר שזה פוגע באפקטיביות. אבל מעבר לזה, אני אומר, אתה צריך להחליט. מה זה פוגע? שזה פוגע באפקטיביות של המלחמה. כן, שלא הורסים את השיהוי בהריסת הבתים. השיהוי זה לא. אני אומר, אם החלטת להרוס, תהרוס. אם החלטת שאתה לא הורס, אל תהרוס. לבוא כמו איזה מושי גלאמין שם, להיכנס לבתים, להתחיל לקדוח, לשים נצנצים וזה. עכשיו אני אפילו... לא, ממלאים את החדרים באיזה קצב שאפשר להעמיס עם נפט, ואז ממלאים את החדר של המחבל וזה. אני רוצה להגיד משהו חמור הרבה יותר. הזכרת את בני המשפחה שלו, וזה הרבה יותר מטריד אותי, כי בסיפור של ההריסה הכל על הממשלה והכל עלינו. כן, אי אפשר להאשים את בג"ץ פה, זה אנחנו. אבל בני המשפחה שלו, שידעו שהוא הולך לבצע את הרצח הזה, אני גם אפנה את השאלה פה לעמיתי המלומדים שכולם עורכי דין, קיבלו בין חודש אחד ל8 חודשי מאסר כבר בבית. אני לא יודע אם במשפט בישראל, משפט פלילי, מישהו שידע על רצח ולא מנע אותו, היה מקבל עונש כל כך מגוחך, וזה הרבה יותר חמור, מדאיג ומטורלל לחלוטין. אר שפי, אר שפי.